בתוך מעגלים, כולם מסובכים, אז מה את עוד חולמת? שנים הם מסתירים, שנים כולם יודעים, אבן מתהפכת בלילות ובימים, כולם כבר מדברים, למה את עוד נשארת? עדיף לרוץ לאש, לדרוש לא לבקש, ממה את מפחדת? אין מה לחשוב שהוא אומר, הזמן יפה יותר, תביא את היום. שנים הם שואלים, שנים לא מקשיבים, שומרים הכל בבטן, זה מצטבר וזה גובר, וזה בסוף גומר.